אתה בבית! אתה בבית! אתה בבית! מלך! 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 זהו, זה נגמר. אתה יודע, זה טל ועומר דבר ראשון שאלו. תלך! אני חולה עליך, אני חולה! יואו, אני כל כך אוהבת אותך! הבן שלי חזר הביתה! יש! יש! חזרתי הביתה! יש! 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 לא מאמין. נכון, זה מאושרת, זה המשפט של הצוות שלך. הכי מאושרת. הכי מאושרת. הכי זהו נגמר. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עצם חיים שלי, האור שלי, הלב שלי, הלב שלי, הלב שלי. די, זה מאחורינו כבר. נשמות שלי, אוי, שנתיים, יום יום. חיים שלי כפרון עליך, הלב שלי, חזור לי החיים, חזור לי החיים. תודה לאנשים שהחזיר אותך חי. תודה, תודה, תודה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.